אז מה קורה חברים? אנחנו בפרק שמיני של סטאר וורז. אני עדיין לא יודע להעט את זה. וכמו שנראה לי, משהו פה קצת הזוי. הפרק הזה טיפה... אנחנו עם דמות אחת רק, ואני לא מבין למה. עם דמות אחת. אבל אותי זה לא מעניין, אנחנו באנו פה ליהנות. יאללה, אנחנו צריכים פה מישהו יותר גבוה. לא לפה, חברים, אני רוצה לראות מה יש פה. אותי אם אני אשים את המשימה הזו, שמנו את זה, זה כבר לא ירד. אז איך אני מגיע לפה? אי אפשר? אוקיי, כנראה שאי אפשר. בוא נמשיך איתו. תישן. בבית רציתי שהוא לא ייכנס איתי. לא יודע אם תהיה פה מלחמה, מה יהיה פה חברים? אני אחליט לעבור פה. ומה עשינו את זה? זו שאלה טובה. חייבתי זה חד כיווני, לא מעגלי. טוב, אני עושה את זה רק בשביל הכסף, אתה מאמין, יאללה. אתה יודע מי ירד את החץ? אז תגיד לי, בוא נטפל בו. רק צריך לחכה בסבלנות, כי אנחנו צריכים קצת כסף. אתה יודע, לקנות דברים מ... בלובי הראשי שלנו, בתחנה הראשית, שם נוסיף בנויות. איך אני אמור להשלים את זה? רגע, אולי אני יכול להשלים את זה? בוא נראה רגע. רגע... בוא נלך לזה מהר. לא, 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 לא. רגע, רגע, רגע. כמעט עשיתי את זה, חברים, כמעט. לא, אל... יש! מה זה הביא לי? מה זה הביא לי? הוצאתי צבא שלם עכשיו כאילו יצרתי? לא הבנתי מה זה עשה. בשביל זה אנחנו פה לראות שזה מייצר צבא?
כי אני לא באתי ליצור פה צבא, באתי להרוס צבא. אתה יודע אדוני, זה טיפה הזוי, אתה מלמד אותי איך מייצרים צבא? אוקיי, אבל... אתה הבוס, אז אני בא איתך? יאללה. אתה יכול לפתוח את הדלת? כמה רובוטים מעולים כאלו? במלחמת הכוכבים. אני רואה רוצה לפה, חכה רגע, אני לא רוצה לראות אם הרובוט יכול לפתוח גם פה. לא, פה פתח חייל. הוא סגור. רגע, אין, אני יכול לעשות להם משהו? לא, זה סתם מערכות הגנה. הם משותקות. בוא, אני בא איתך את הבוס. אמרתי את הבוס. לפני שנה עוד הפך הרעיון, בוא נראה מה יש פה. איך אני אוהב כיסאות מרקדים מהפרק הראשון? זהו? טוב. אין לך פה מה להציג לי יותר, אני רוצה לרדוף אחריהם. לא, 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 אתה תנהל פה. לא, רציתי לעבור מעל זה בצורה יפה. עכשיו זה מרדף של שחל... עכשיו זה חניקות של מרדף? עכשיו כאילו זה יחנוק אותי? חברים, זה יחנוק אותי? לא, אי אפשר לעוף עם זה?
אני צריך כאילו מהקצה להתחיל לעוף נראה לי. בבקשה, בבקשה לא ליפול על עמוד. יש. איך אנחנו נכנסים? להדליק פה את האור, זה חשוב. תזוז בבקשה, אתה עומד לי פה ואני לא יכול להפעיל את זה. טוב, בוא נעבור אליך, תפתח את הדלת. איך יש לכל אחד פה את הכוחות האלו? תקשיבו, זה הזוי. הכסף לא מעניין אותי כבר. לא, לא. חייבים לעשות משהו עם זה. זוזו, אני לא מעניין אותם. זה היה סכנת נפשות. זה היה סכנת נפשות, חברים. יאללה, פתח את הדלת, חברי הטוב, אישי הטוב. הוא לא בורח. אוי, לא, הם בורחים בחללית. מה, היא מנסה לעצור אותי? לא, תגן עליה, אני הבנתי מה צריך לעשות. אף אחד לא יעצור אותי! לא!
אני אמור לעשות פנודה, נו בחיית אמא שלכם. היי, צריכה לפגוע בו כנראה, או אני צריך להעיף את הרצת עליו? אוי, זה נהיה קשה. דיבגנו להם צ'יפ מעקב חברים. חייבתי זה הסוף. מסבר שלא. אז עד כאן היה פרק 8 שלנו של לגו סטאר וורז. נראה לי שמה את הפעם נכון, ואנחנו נתראה חברים בפרק הבא. ולמה הטלפון לא מפסיק לצלצל לי? זו השאלה שלי. אז חברים, איך רואים אצלנו? אז יאללה, בם!